יאיר העיר, אני קורא במקור השני. ואת אמרת אחים, ואת אמרת שצמים בי"ז בתמוז, זה ביחס למשנה, המשנה אומרת שצמים בי"ז בתמוז. הרי כתוב תשעה לחודש. אמר רבי תנחום בר חנילאי, קלקול חשבונות יש כאן. אז מה אתם מבינים? מה זה קלקול חשבונות יש כאן? מה הכוונה? שיש הבדל בין... מה זה קלקול חשבונות? שלא ספרו נכון. בין העשירי... בין התאריכים. איזה תאריך לא נכון? אוקיי, את היוזיין. ברור שיוזיין זה מסורת שכבר עברה, ברור שזה לא תא... ברור שתת אתה, ברור שה... טוב, קיצור, אני לא רוצה להסביר פה הבעיה. ברור שתה, ברור שתה, לא, רק תבינו, לא, ברור שהכוונה... אנחנו מתחילות פה. לא, ברור שהכוונה היא שיוזיין הוא נכון. התת הוא לא נכון. זה קלקול חשבונות יש כאן. למה התת לא נכון? בגלל שזה בי"ז. זה בדיוק מה שרוצים להגיד. קודם כל, אמרנו, התחלנו בשאלה, אולי נתחיל את השאלה. קודם כל, ברור שעל בית ראשון צריך להיות אירוע טרגי, שחייב התייחסות. אז בית ראשון גם היה בי"ז. גם בית ראשון, גם בית שני. אז למה? זה כתוב כאן תת. אז התאריך לא נכון. זה הקלקול. מה, בתוך התנ"ך? זה קלקול. בתנ"ך? בתוך התנ"ך. זה שאלה, לא? לפחות זה שאלה טובה. מה, בתוך התנ"ך? הוא יגיד לי שזה אין לי אמונה. זה קשור. נכון, השאלה מה זה אמונה. אוי ו... טוב, אז אני אקדים, שני סיפורים. אני אקדים שני סיפורים. וכמובן שייך לסיפור שסיפרתי על הרב יוחאי רודיק בהתחלה. ככה סיפור. קודם כל, איך מפרשים ומפרשים? המפרשים, איך מפרשים את זה קלקול חשבון? ברור שההסבר הוא שכוונה שבאמת בי"ז בתמוז היה הפקעה גם בבית הראשון. וגם בבית השני, בסך הכל... לא, גם של הבית השני, עכשיו אנחנו עוסקים, אבל התאריך הוא לא נכון. אז איך תאריך לא נכון? אז אומרים המפרשים, שמרוב בלבול טעו בתאריך. מי טעו? בתנ"ך? עם ישראל טעה בתאריך, והנביא הנציח את הטעות שלהם. למה? אני לא מבינה. למה שנאמין לו, כאילו? מה למה? ככה המפרשים מסבירים. מה פירוש למה שנאמין לו? מה העדות שלו? אבל למה לא כתוב? למה לא נקבל את מה שכתוב? לא, בגלל שהתלמוד הירושלמי אומר שזה לא נכון. הוא אומר קלקול חשבונות, הוא מתכוון שזה לא נכון. זה מה שהתלמוד הירושלמי אומר, זה ברור. זה הכוונה, שהתאריך הוא לא נכון, מה שכתוב לא נכון. יש הרבה דברים כאלה, אבל לא... צריך אמונה להאמין שזה לא נכון? אני אעשה כמה הקדמות, שתבינו מה... כן. אני אעשה כמה הקדמות. קודם כל, מה שהמפרשים אומרים זה לא נכון. למה זה לא נכון? זה ברור שזה לא נכון. למה? בגלל שאי אפשר לטעות בשמונה ימים. פשוט אי אפשר. אי אפשר לטעות בשמונה ימים. אפשר לטעות ביום, יומיים, שלושה, מקסימום. שמונה ימים אי אפשר לטעות. כן, בין ט' ל-י"ז, שמונה ימים. טוב, לפני שאני אגיד לך את ה... אבל בסך הכל, גם בי"ז, ונגיד בבית ראשון, גם עוד היה, כאילו, הייתה המהומה, היה האבל, היה... בי"ז, רק בי"ז היה, בי"ז. כן, אבל גם... לא, בט' לא היה כלום. לא היה. לא היה כלום בט'. זה היה כלכלה. בט' זה מספר... זה שסם מישהו הכניס, בט'. אני תכף אני... בסדר, קצת סבלנות. אולי... אולי נעשה זה הקדמה. לא שייך לירושלמי. יש בפרשות בראשית, יש שני פסוקים שלכאורה קשים מאוד, לכאורה נראים כפירה באמונה. אחד אומר, פסוק אחד אומר, הקדוש ברוך הוא שואל את האדם אייכה. מה זה אייכה? הוא לא יודע איפה הוא? מה זה אייכה? רצה לשמוע תשובה מהאדם. מהאדם איפה? אומר רש"י, אייכה. כדי להיכנס עמו בדברים. נכון. אז אני שואל, וכדי להיכנס עמו בדברים, צריך לכתוב בצורה כזאת, שיהיה מי שיטעה ביסודות אמונה, יגיד, הנה, הקדוש ברוך הוא לא יודע, איפה כאילו האדם, לא יודע. כאילו. מה? כאילו, הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה הוא. כן. בשביל כזה דבר כדאי לעשות את זה? התשובה היא, כן. כן, זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא נתן יסודות אמונה. בתוך התורה, שהם בעצם מדריכים אותנו בדרך הנכונה. זאת אומרת, הם יסודות אמונה מרכזיים.
ואני לא נצליח להבין את זה אם זה לא היה כתוב בצורה הזאת. כלומר, מה הרעיון? הרעיון הוא פשוט, תכלית העולם שיהיה אחדות בין האנשים. אחדות בין האנשים, שאיש ידבר עם חברו, אנחנו יהודים, כולנו עם אחד, פוגשים מישהו באוטובוס, מה לא ידבר איתו? אבל יש שאלה, יש שאלה. יש שאלה, זאת אומרת, אדם, אנחנו, אני עכשיו עולה לאוטובוס, קריית שמונה, נוסע מפה לטבריה. יושב, אני מתיישב ליד יהודי. לא יודע איך להתחיל לדבר איתו, מה נגיד לו, מה... אבל אני מוכן לדבר איתו, אם אני לא מדבר איתו, אני כופר. בגלל שאני לא מבין מה זה עם ישראל, מה זה אחדות ישראל, מה זה אהבת ישראל. ואני לא כופר, אני יהודי. אני צריך לדבר איתו, אז מה אני עושה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, הוא מוכרח להגיד דרך זה. כאילו, זה דומה, למה זה דומה? זה דומה לנושא של סוטה. הקדוש ברוך הוא מחק את שמו כדי לגרום לשלום בית, בגלל ששלום בית זה התכלית. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה פה שלום בית, וכל ה... זה המטרה. אז לכן הוא מחק את שמו, זה כאילו אותו רעיון. תבוא לטעות, תטעה, לא חי, ועל כך שתבין את היסוד. היסוד הוא פשוט, אתה יושב ליד יהודי, אתה לא יודע איך להתחיל לדבר איתו, אתה שאל אותו, הסתכלת שתי דקות לפני זה, הסתכלת, אתה יודע מה השעה. אתה עושה את עצמך טיפש בריבוע, תסלח לי, מה השעה? זה בדיוק, זה להיכנס עם עומק דברים, כאילו אמירה אינפנטילית. כדי להיכנס עם עומק דברים. אבל זה כל כך חשוב לקדוש ברוך הוא שהוא עשה את זה בצורה הזאת, אחרת לא נבין. אבל השם לא יודע איך להתחיל לדבר עם אדם. לא, אבל המסר הוא אלינו. אבל המסר הוא בשבילנו. התורה נכתבה בשבילנו. בשבילנו התורה נכתבה, הוא מדריך אותנו. מה שאני רוצה לומר, תדעו לכם כלל גדול וברור, לי הוא ברור. ככל ששואלים שאלות יותר קשות באמונה, סימן שמסתתרים שם יסודות יותר חזקים באמונה ויותר חשובים. שם הוא הרבה יותר חריף. אבל זה, אני פשוט הקדמתי כדי להבין את זה יותר את העניין. טוב, בוא נראה הלאה. אמר רבי קלקול בר חנילאי, קלקול חשבונות יש כאן. עד הידכתיב, אני פה אקצר, עד הידכתיב, ויהי בעשתי 10 שנה באחד לחודש, היה דבר השם אלי לאמור, בן אדם, אשר אמר צור. בקיצור, אתם רואים שורה חמישית, אלא קלקול חשבונות יש כאן. בקיצור, אני, במקום שתשברו את השיניים, אני תמצית. הגמרא אומרת את היסוד, קלקול חשבונות יש כאן, התלמוד הירושלמי. ולומדים את זה, לומדים את זה, זה כמו שאתה אומר, מקור ליסוד הזה של קלקול חשבונות יש כאן, מביאים אותנו לא פחות ויותר לחורבן הבית. חורבן הבית, כי הידוע, חורבן הבית, כולם יודעים, בתשעה באב. אבל יש פסוק ביחזקאל, פה זה כתוב שם, תסתכלו אחרי זה, יש פסוק ביחזקאל שמשמע ממנו שחורבן הבית היה באלף באב. אז איך זה יכול להיות? הרי אנחנו יודעים בתשעה באב. אז אומר התלמוד הירושלמי, קלקול חשבונות יש כאן. אותו דבר. אותו דבר, אבל מה הבנו בפעם הראשונה יותר ממה שהבנו בפעם השנייה? כלומר, אנחנו עדיין לא מבינים מה זה, מה כל הנושא הזה של גילוי של... למה... בקיצור, כתבו פסוק שהוא לא נכון. כתבו פסוק שהוא לא נכון. אחד באלף ב... אב, אחד בטת בתמוז. אבל עדיין לא הבנו. הבנו, מישהו הבין יותר מהדבר השני, מה קרה בדבר הראשון. אבל זה כאילו גם שבוע, כאילו, יכול להיות. זה אותו רווח זמן, את כבר מרגישה שזה אותו רווח זמן, אבל תכף נסביר. טוב, עכשיו להבין זה יותר הלאה, אז מוכרחים להמשיך. הלאה. רבי יוחנן ורבי שמעון בן לקיש. רבי יוחנן אמר, משל למלך, אני מוסיף את המילה משל, למלך, איפה? פה? לא, אני צריכה נייר, זה. נביא לך נייר. כן, רבי יוחנן, שהוא ה... זה כדי לפרסם, זה כדי לצלוט. נביא לך נייר. משל למלך, שהיה יושב ומחשב חשבונות. באו ואמרו לו, נשבע בלך. נשבע? נשבע בלך. נשבע. ונתקלקלו... נתקלקלו חשבונותיו. של מי? של המלך. של המלך, מי זה המלך? השם? מה? הקדוש ברוך הוא זה המלך, מה פירוש? איזה שאלה הזאת? זאת אומרת, בקיצור, יש... מי טעה בתאריך?
הקדוש ברוך הוא טעה בתאריך. זה ממש סמיך באמונה. בטח שצריך אמונה, בגלל שזה אמרתי לכם, זה היסוד. אם יש לנו שאלה באמונה, סימן שהיסוד האמונה, הקדוש ברוך הוא הטביע פה יסוד הרבה יותר עמוק. זה בדיוק היסוד. המפרשים לא יכלו להגיד את זה. בגלל שאם היית אומרת את זה במציאות של גלות, שעשו לי שם שאלות, כמו שהחכמה הזאת, המורה הזאת, עשו לי שם שאלות, אז זה החשיבה. אבל אנחנו אומרים בדיוק הפוך. ככל שהשאלה יותר גדולה, סימן שהיסוד הוא יותר גדול. אי אפשר להמחיש את זה בצורה אחרת. זה משל, כאילו אמא, כאילו אמא משחקת עם הבן, והבן נופל מאיזה מגדל איזה. אז אמא כאילו מאבד את העשתונות, היא לא יודעת מה קורה, מה לא קורה, היא לא... הוא נפצע, נהרג, מת, חי. אז כל הזמן, זה כאילו בא להמחיש. המסר הוא, לפי אני יודעתי, המסר הוא פשוט. שעם ישראל נמצא בשפל, כל המציאות מבולבלת. זאת אומרת, בעצם, מה זה תאריך? תאריך זה בא לתת עוצמה למשמעות. משמעות. זאת אומרת, זה כמו ששאלנו, כתוב לילה. מה זה לילה? מישהו שואל, עכשיו נניח שחורבן הבית היה, הופקה העיר, 2 בצהריים. אז מישהו שואל את החבר שלו, תגיד לי, מה השעה היום בצהריים? 2 או 4? בשעה שה... שבעצם כאילו בתשעה באב. אז הוא אומר לו, טיפש, אתה לא רואה לילה? לא משנה שהשמש זורחת, זה כמו שאמרנו, חום היום או לילה. השמש זורחת, אבל אתה לא מבין שהמציאות מבובלת והכל נמצא פה בכאוס. בכאוס גמור. זה הכוונה. הכוונה, זה כאילו מישהו שואל, מה התאריך היום? לא, אתה שואל אותי על תאריך, יכול להיות ד', יכול להיות כ"א, יכול להיות... אין משמעות לתאריך. אין משמעות לתאריך, זאת אומרת, לקחו תאריך סתם, ט', החליטו ט', תכף נראה למה החליטו ט', אבל באופן כללי קודם כל רוצים להגיד לנו, אין משמעות לתאריך, אין. המציאות מבולבלת. נמשיך הלאה, אבל לא נגמר פה המשל. אמר, יעשה זה ראש לחשבונות. יש לנו עוד יסוד, אז תסתכלו רגע ב... אני אקצר בגלל שאנחנו בכל זאת קצת הארכנו. תסתכלו במקור הבא, אני אקצר אותו, מי שיסתכל אחרי זה, הדפים נשארו אצלכם. שם כתוב, יש שם סיפור, אני מקצר את הסיפור, יש שם סיפור שיהודי אחד חרש את השדה, ובדיוק עבר שם איזה ערבי אחד, עבר שם בדרך, והוא שמע את השור שלו גואה. הוא אמר לו, יהודי, יהודי, תתיר את המחרשה שנחרב בבית המקדש שלכם. אחרי זה, אחרי כמה שעות, עבר זמן, ועוד פעם עבר שם ערבי, והוא שמע אותה גואה פעם נוספת. אז אמר לו, יהודי, יהודי, תרתום את המחרשה שנולד המשיח. זאת אומרת, התלמוד הירושלמי אומר לנו, ביום שנחרב הבית, נולד המשיח. אז זאת אומרת, במילים אחרות, אין ייאוש בעולם כלל. זאת אומרת, שלמרות כל המשברים הקשים, אנחנו עכשיו צועדים לקראת מהלך שברור שיהיה כבוד הבית האחרון גדול מכבוד הבית הראשון. זה ברור לנו שאנחנו קוראים למהלך כזה. זה פשוט. זה כיוון חינוכי שלם, כן, שאנחנו מוצאים אותו בירושלמי. אז לכן שאנחנו עכשיו מתחילים חשבון חדש, מתי מתחילים חשבון חדש? כשמתחילים חשבון חדש, מתי מתחילים חשבון חדש? כשנגמר, הישן. לא, אני מתחיל חשבון חדש, אז מתי אני מתחיל אותו? בדיוק בקצה של ההרס, של מתחיל אותו באלף, נכון, באלף אני מתחיל אותו. אבל תאריכים לא חשוב. כן, אבל... אז זה בא לה, תאריכים לא חשוב, זה יסוד אחד שהכל מבולבל, אבל יש עוד יסוד שמתחילים ספירה חדשה. שמתחילים מהלך חדש, אז אלף הוא כן חשוב. זה בדיוק העניין, יש פה שני יסודות אמונה. יסוד אחד שהכל מבולבל, אבל יסוד שני שמתחילים מהלך, אנחנו בטוח שלא נהיה בסדר, אז מהלך נוסף, שני מהלכים ביחד. אז לכן אני צריך את האלף. אז זאת אומרת, עכשיו אנחנו מבינים. אבל מה קורה כאן? קודם כל שימו לב, בין י"ז בתמוז ותשעה באב, כמה, מה... שלושה שבועות. זה שלושה שבועות, 21 יום. בין ט' לאלף, כמה זה? 91. גם 21 יום, נכון? תראו מה... אני קורא במקור השלישי. בין כמעט דאמר בתשעה לחודש, בין כמעט דאמר 17, מאי בניו, 21 יום, מיום שהופקעה העיר, ועד יום שחרב בית המקדש. 21 יום. אמר רבי אבונה, סימנה, מקל, שקד, אני רואה.
זה נבואת ירמיהו. ירמיהו אומר, מקל שקד אנוכי רואה. מה הלוז הזה שהוא מוציא את מיצו ועד שהוא גומר את פירותיו, מהפרחים עד הפירות של השקל לוקח 21 יום, כך מיום שהופקיעה העיר ועד יום שחרב הבית, 21 יום. מאן דאמר בתשעה לחודש, באחד באב חרב הבית, מאן דאמר בתשעה באב חרב הבית. רואים, בעצם השלושה שבועות האלה זה נבואת ירמיהו שאומר מקל שקד אנוכי רואה. אז עכשיו אנחנו מבינים את הכל. אמרנו בהתחלה אמרנו את היסוד של קלקול חשבונות יש כאן בקשר להופקיעה העיר. הבאנו ראייה מחורבן הבית. מה צריכים את הראייה? אז זה מסביר לנו את הכל. התאריך א', אמרנו שאין משמעות לתאריך, זה נכון, אבל יש משמעות לתאריך א', שבא בקשר לחורבן הבית. לא, יש כאן משמעות, בגלל שהוא אומר, הוא בעצם מביע יסוד אמונה נוסף, אז יש לו משמעות. כן. אז אם על כך אני לוקח את האלף, לוקח 21 יום אחורה, אז יוצא לי תת, אז אני מבין מה שהגמרא רוצה להביא ראייה מאופקי העיר, אבל היא מביאה ראייה מחורבן הבית. בגלל שהתת ודמוס באמת אין לו משמעות, אין לו שום משמעות. ומשמעות שלו היא בגלל לקיים את נבואת ירמיהו אחרי שאני יודע את היסוד של האלף. בקיצור, אם נסכם עד עכשיו, אם נסכם עד פה, מה שראינו עכשיו, ראינו שמה שהתלמוד הבבלי אומר משהו טכני לחלוטין, התלמוד הירושלמי לוקח, עושה פה שיעור אמונה שלם, מכניס פה גם את היסוד שעם ישראל בשפל הכל מבולבל, שהאופטימיות אינסופית, אופטימיות של אינסופיות בתהליכים, באיזה מהלך, שאין ייאוש בעולם כלל והכל יהיה בסדר. ודבר נוסף, נכנס פה נבואת ירמיהו, אחדות התנ״ך, יחזקאל, ירמיהו, כל הדברים האלה וזה בעצם בא לומר, מה שאמרתי בהתחלה, שבעצם בבבל לא התעסקו בכלל בהגדה, ובארץ ישראל עשו מזה שיעורים שלמים. זה שיעור שלם עכשיו מה שעשינו, נכון? כן. השיעור, איך אפשר להרחיב אותו גם, אבל לא, לראות דוגמאות נוספות לכל היסודות שאמרתי, תוך ה... ואין פחד בכלל מלומר דברים שלכאורה נראים לאנשים, לא יודע, כפירה. יש דוגמאות רבות לזה, זה רק כדי להבין יסודות מרכזיים שהם בעצם היסודות המרכזיים יותר ביהדות. אז אולי בפשטות, אז אתה אומר שעכשיו שאנחנו בארץ, אנחנו צריכים ללמוד. אנחנו התחלנו מאלף. ללמוד עם הרבה יותר שאלות, הרבה יותר. ברור, זה פשוט. אני אומר, אבל כשאני אומר שהתלמוד הירושלמי, שנים בגלות. התלמוד הירושלמי הוא בעצם הבסיס היותר חי ויותר עמוק של הזהות היהודית. זה מה שאני אומר. פשוט. מה שאנחנו רואים תורת הרב קוק, בעצם המקור שלה זה התלמוד הירושלמי. והתלמוד הבבלי, עניינו, חוץ מזה שהוא לא התעסק, זה כמו ששואלים רבנים חרדים, היה כמה ניסיונות למפגשים בין רבנים חרדים מובילים. הם אמרו שפשוט אנחנו לא מתעסקים בנושא אמונה. זה לא הנושא שמעניין אותנו. יודעים מה זה אמונה, הם לא תבינים, אבל מה בדיוק, מה הקשר בין עם ישראל לארצו, מה תפקידו, מה עניינו, מה זה עם ישראל, מה זה כלל, הדברים האלה לא מעניינים אף אחד. מעניין אותה רק על המדנות. וברור שתחילת התחייה הלאומית זה יהדות אחרת. זה יהדות שהייתה לעולמים, זה מה שאני אומר, הרב קוק לא המציא את התורה הזו. הבסיס של הרב קוק זה התלמוד הירושלמי. מדרשים, אבל יותר התלמוד הירושלמי. לא, גם מדרשים כמובן שהם גם בארץ ישראלית. ואני טוען שככל שאנחנו נכיר את המקורות של התלמוד הירושלמי, פשוט נחיה יותר את מה שאנחנו משדרים מדברי הרב קוק, מישיבות ההסדר. כל מה שקרוי תורת ארץ ישראל, לי זה לא נוכל, לא נוכל להתקדם. אני רק אמחיש את זה אולי בדוגמה, שתבינו על מה אני מדבר. התלמוד הבבלי כמובן, הרי מה, התלמוד הבבלי זה היצירת מופת הגדולה ביותר שקמה בהיסטוריה. למה? בגלל שהיא הצילה את עם ישראל. אני אומר, לא היה בעולם מציאות שעם שמר על זהותו במציאות של גלות. אין כזה דבר. רק התלמוד הבבלי הצליח, אבל כדי להצליח בדבר הזה, הוא היה מוכרח לנקוט טקטיקה של שימור.
זאת אומרת, לא, לא התורה בגדלותה, התורה שלא לא, לא נתערבב בעמים, תורה ש, שמנתקת בין חומר ורוח, תורה שלא מדברת רק על הפרט, אני לא, לא ארחיב, אבל כל ה... טכנית, תורה טכנית כזאת, תורה טכנית שיש רק בכנסת ורק בית מדרש, ורק תורה שמנותקת מהמציאות. אני רק, רק לסבר את האוזן, אני זכיתי, הייתי... למדתי, קיצור, למדתי בישיבת הסדר, הייתי, אבל בשירות הצבאי שלי הייתי עם ישיבה X. בישיבה הזו, תמיד, אני זכיתי להיות בין הדברים, דבר תורה בשבת. הייתי אומר דבר תורה, היו, היו החבר'ה אומרים לי, לפני שהייתי מתחיל, רק לא פוליטיקה. זאת אומרת, אוריינטציה חרדית, למרות שהיא ישיבת הסדר, שבעצם, בעצם יש תורה, יש חיים, זה משהו, לא, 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 לא אמרתי מי להצביע בבחירות. הירושלמי היה נקרא פוליטיקה? תלמוד הירושלמי מחבר בין התורה והחיים, אז אתה מדבר שאם אתה מבין מה בשאלת מה שהיום קרוי שלום תמורת שטחים דוגמה, או לא יודע, סתם דוגמה, יש עוד נושאים, אבל ברור שזה התורה, זה לא הפוליטיקה. זה ה... אבל בתודעה זה פוליטיקה, וזה אל תדבר פוליטיקה. זה כאילו נושא אחר, לא, הם מסכימים איתי כולם. דוגמה, ברוב הדברים שאני אומר, כן, אבל זה לא שייך, מבחינתנו לא שייך לתורה. זה הנתק שהיה בגלות. זה בדיוק השיטה של התלמוד הבבלי, ככה, ככה כל הזמן חשבו. אני רק אסבר את האוזן שתבינו יותר, שתבינו יותר על מה אני מדבר. למשל, מלאכת כפיים, מישהו שואל, מלאכת כפיים, לפי התורה, לפי היהדות, זה ערך, ערך צורך עונש. שאלה טובה. נו, מה את אומרת? זו שאלה? שזה ערך, ערך. ברור שזה ערך, איזו שאלה זאת? פשוט שזה ערך. אבל מה לעשות שבתלמוד הבבלי כתוב שרשב"י אומר שזה עונש, רשב"י אומר שזה עונש, ורבי ישמעאל אומר שזה צורך. איך אפשר להסביר את זה? אפשר להסביר את זה פשוט, בגלל שהעורך של הבבלי אמר שאם לא נגיד בצורה כזאת, אז יצאו לנו כולם מתבוללים. חייבים לומר, רשב"י דמות מוערכת, ורבי ישמעאל, אז אנחנו נגיד, לא את האמת. לא נגיד את האמת. בגלל שבתלמוד הירושלמי כתוב שגם רשב"י וגם רבי ישמעאל אומרים שמלאכת כפיים זה ערך. ברור שזה ערך, איזה שאלה זאת? זה בכלל, בכלל שאלה. אבל אני מוכרח לומר שזה צורך או עונש. בגלות. אני חייב לומר, אם אני לא אומר אני פושע. בגלל שאז אני גורם ליהודים להתבולל. כן. חייב לומר, אני חייב לומר את השקר הזה. כדי לשמור אותם. כדי לשמור אותם. כדי שאני רוצה יהודים או גויים, מה אני רוצה? זה בדיוק השאלה. איך אומרים שקר? מה זה איך שקר? אני מציל אותו. אני לא אגיד שקר? אני מלביש את האמירה שלו על רשב"י, שדבר שלא יכול להיות שהוא אמר, כדי להציל אותו, פשוט. שוב, הכל בפשטות, כי אני מנסה להבין את העיקרון, אבל אפשר להגיד שנראה שינוי בהלכה בימים... אני לא יודע אם... לא, אי אפשר לראות שנראה שינוי בהלכה, בגלל ברור שלא נראה שינוי בהלכה. השינוי, כלומר, עם ישראל יש לו הרבה שאיפות, אחד מהשאיפות זה סנהדרין, ברור שברגע שתהיה סנהדרין, אז ברגע, ברור שנראה שינוי בהלכה. זה בדיוק העניין. פעם ירושלמי כמקור, ולא הבבלי של הגלות. נכון, אז הרבה דברים השתנו, אין ספק, אבל ברור שזה לא יכול להיות שכל אחד יהיה תורה לעצמו. לא, לא אמרתי כל אחד ישנה. לא, גם הרבנים, אבל התמיה שהרבנים לא יודעים בכלל מה זה תלמוד ירושלמי. הם לא מבינים את ה... אם אני אשאל רב, מה זה... מישהו פעם אמר לי, באתי להעביר שיעור, אז הוא אמר לי, טוב, תלמוד ירושלמי זה קצפת. זה כאילו, אתה מדבר על ה... אני מדבר על יסודות, על היסודות הכי פשוטים. היינו פעם, עכשיו, עשינו שבת ירושלמי. יש לנו מכון, כמובן, יש לנו מכון שמתעסק עם התלמוד ירושלמי, מצאנו כמה ספרים, כמה... עשינו שבת לפני איזה חודשיים, שלושה, בשווה שמרון, שבת ירושלמי. אז אחד התעניין אצלנו בשכונה, בקריית משה,
אז אשתו, אני לא יודעת לבוא, אני לא יודעת מה זה, ידבר אליי, לא ידבר אליי, תלמוד ירושלמי, זה משהו כזה. ארטילאי. מה? ארטילאי. כן, זה פלפול, עמדנות, לא יודע מה כל אחד תופס. הלכתי לישיבה אחת מסוימת, אמרו לי, טוב, רק השיעורים הגבוהים יכולים לבוא. כן, זה כאילו... כאילו, עשו לזה דרך מי... מה? באיזה סיבה? שלא נלמד. לא, בגלל שהוא חושב, נדמה לו שזה משהו כזה קשה, מסובך, לא יודע. אז האישה הזאת אמרה לאשתי, שאני חושב, לא נראה לי שזה שייך לנשים. אחרי השבת היא אמרה, תרשמי אותי ראשונה. כן, פשוט אנשים לא מבינים, לא יודעים על מה אנחנו מדברים. פשוט שומעים תלמוד ירושלמי, זה ספר שלא פתחו אותו, בכלל לא יודעים מה זה, מי זה, מי נגד מי. אז נדמה שזה למדנות, פלפול, רק תלמידי חכמים כאלה... רק הרב גורן יודע מה. מה? רק הרב גורן מכיר בזה. כן, כאילו רק הרב גורן יודע מה זה תלמוד ירושלמי. הרב גורן עשה דברים חשובים מאוד בתלמוד ירושלמי, אבל מה שאני מראה, התלמוד הירושלמי זה הבסיס היותר חי ויותר עמוק של כל מה שאנחנו משדרים. זה דברים פשוטים וברורים. אני עובד על הנושא הזה כבר... קראתי פעם, זה התחיל. אולי גם חשוב המקור, איך הגעתי לזה. אני פשוט קראתי את איגרת ק"ג של הרב קוק במצב רוח מרומם. ואז אמרתי, כל הזמן מדברים בישיבות. אני עברתי מסלול סטנדרטי, הסדר, אחרי זה הייתי כולל מורים ורבנים. כל הזמן אמרתי, בישיבות שלנו מדברים תלמוד ירושלמי, תורת ארץ ישראל, בוא נבדוק, נראה. מה זה? מה הולך? מה הולך פה? מה כל הזמן? זה סיסמה? מה זה? זה... אז כמובן, זה דברים דרך. נאמרו. אחד מהדברים החשובים שאני עושה זה ליקוט. של כל מיני דברים, של כל... אז ביחד. כשמי שאמר דוגמה אחת, עוד דוגמה, עוד דוגמה, אז לא מספיק. אבל ברגע שאתה... ברגע שזה... מצטרפים. חולש להמון המון נושאים, אז אתה מבין שזה גישה חינוכית שלמה. זה לא... זה לא קצפת, אלא זה הבסיס. אולי זה גם קצפת, אבל לא... זה קודם כל בסיס. אז למה זה לא חודר? למה זה לא חודר לעולם הישיבות? קודם כל, לכן קודם כל הסכמתי, הבנתי שיהיה פה שיעור נשים. אמרתי שנשים, קודם כל, אני לא יודע, כל הנשים או לא נשים, אבל אם יש מהפכנות בעולם, אין ספק שזה... אין ספק שזה מתחיל מנשים. שלומדות כל הזמן תמות. מה? שלומדות כל הזמן תמות. לא, זה לא המהפכה, זה מהפכה טיפשית. זה ה... מה? למה? לא יודע מה... מה, שנשים לומדות גמרא? לא, אני אומרת כצריך ללשון בלחי. לא, זה מה שהיא אמרה. לא, זה מה שהבנתי, סליחה, אני אמרה... קצת סרקסטיק. מה? היא אמרה בסרקסטיק. לא, יש כל מיני מהפכות. יש כל מיני מהפכות. קודם כל, תגידי לכם, זה בדיוק, גם את צודקת, זה בדיוק מה ש... יש מאמר בירושלמי. אמרת שזה מתחיל עם הנשים, ואני כאילו לא יפה אמרתי, כן, כי אנחנו לומדות תמוד, לא נכון, כאילו. איך אתה רואה שזה מתחיל עם הנשים? יש כל מיני מהפכות, יש כל מיני מהפכות בעולם. קודם כל, תדעי, אולי נמחיש את זה דרך עם ישראל. עם ישראל הוא העם הכי דינמי בעולם. זאת אומרת, שמה שחז"ל אומרים על אופייה שלו, אין אתה יכול לעמוד על אופייה הזאת, של אומה הזאת, נטבעת ל... עגל ונותנת, נתפת למשכן ונותנת. זאת אומרת, השאלה לאיפה מפנים את זה, אבל זה שיש, היהודי לא יכול לשבת... תסיסה כזאת. יש תסיסה, יש כל הזמן כוחות אנרגיות שרצות באוויר. יהודי לא יכול לשבת בשקט. כן. זה, אנחנו רואים כל המהפכות בעולם. כל המהפכות בעולם זה יהודים. ואם אנחנו רואים ביהודים, אז אצל נשים זה עד אחת כמה וכמה. בתוך עם ישראל. למה? אני לא מבינה למה. ככה קדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה למה? אני יודעת מה ברא את עם ישראל. אני יודעת מה. מה? אני יודעת מה. לא, את יודעת מה... לא, לא אמרתי שאלה גברים גם מהפכנים, אבל אנחנו לא יודעים. נשים אולי בשמות פחות מפורסמים, בגלל שהגבר הוא בכל זאת הוא אדם החזק. אז השמות נשארים. אבל לא יודעים איזה אישה עמדה מאחוריו, הוא לא עמדה מאחוריו בכל ה... אני לא מבין, מי שרואה את מפעל ההתיישבות לא מבין שזה... זה בעיקר נשים או זה עומדות מאחורי העניין? אין ספק. זה לא בא להגיד שגברים לא שייכים, אבל... ברור שהרוח החיה זה נשים. זה... מה? יפה. לא, אז... אז קודם כל, אם את אומרת מהפכות או לא מהפכות, אז בסדר, אנחנו כל מה... למה אנשים...
זהו בדיוק העניין, בגלל שגברים הרבה יותר שמרנים, ככה למדו, אז אנחנו לא מחלנו משנים. כל ה... בקיצור, זה גם עניין של עמדות כוח, זה כל מיני דברים, תוך ה... בקיצור, מה שאני אומר זה דברים פשוטים. זה ה... נכתבו חומרים, אפשר, אמנם אני רק הדגמתי את זה רק בזה, אבל קודם כל הוצאנו כבר כמה חומרים, כמה ספרים. דרך עוד ספריית בית אל, זה ספרים שנקרא אוצרות הירושלמי, אורות הירושלמי. אוצרות הירושלמי זה אורות ירושלמי בפרשת שבוע. אני חושב, אני עכשיו עובד על ספר שלפי אני יודעתי הוא... אני חושב שהוא הספר החשוב ביותר שנכתב. כלומר, להראות איך התלמוד הירושלמי... נכנס מגיע... לתוך היהדות או... מה? מנווט אולי את היהדות כאילו? מראה את העוצמה של התלמוד הירושלמי בכל מיני נושאים של משפחה וזוגיות, של ארץ ישראל, של מאמץ אנושי, של חיים ומוות, של שימור ופריצה, של שמירת הבריאות, של מלאכת כפיים, כל מיני נושאים כאלה אטרקטיביים. אתה רואה? אני הייתי קורא לה, אם אני רוצה להגדיר, כמו שאמרה, היא אמרה משהו טכני, אני רוצה להגיד, זה בעצם המסקנה של האיגרת ק"ג הזאת. האיגרת ק"ג, תכף אני אגיד בדיוק מה כתוב בה, המסקנה שבעצם התלמוד הבבלי זה מורה, והתלמוד הירושלמי זה מחנך. איך זה לא חדר לעולם הישיבות? אני לא יודע, אבל לאט לאט, ברוך השם, אז לא יודע כמה זמן מוזיקה עושית, מה? זה עוד הגלות בארץ. נכון. עוד הגלות של השומרים. זה יכול להיות. מה? של השמרנות ולא משנים. נכון, נכון. זה לא משנים, זה היה מעולמים. זה לא צריך לשנות, זה לחזור פשוט. זה החזרת עטרה ליושנה, זה לא שינוי. זה בדיוק ה... זה התלבטות בכל מיני סוגיות שעומדות על הפרק, בתוך ה... טוב, אני לא יודע לאיפה לגלוש, בגלל שאני, אם אני מדבר פה, אז אני אדבר, אני יכול לדבר פה... מה? כמה? עד מחרתיים יותר. עד לילה. לא, אנחנו רוצים חוק. מה? אנחנו רוצים לדבר עד שמש. לא, עד שמש. סליחה. לא, עד לילה. טוב, רק נגמור את ה... בקיצור, אתם מבינים שאני יכול פה לגלוש כל נושא, כל נושא פשוט... כן, תגיד לנו בסוף עוד פעם את השמות של הספרים שיצאו. רגע, קודם כל, קודם כל, אולי הנה, הזכרתי שבת ירושלמי, אולי תרצו להיות שבת ירושלמי, אז אם יש לי איזשהו אימייל ורוצה לתת את האימייל, סתם ככה, יש לי קבוצה באימייל של יותר מ-900. מישהו. לא כותבים, זה נקרא שוחרי ירושלמי, מה? צריך לאשר את זה פעם אחת, אני שולח כל פעם איזה רעיון אקטואלי בירושלמי. זה ה... מה? יפה. אפשר לעשות כאן שבת. מה? אפשר לעשות כאן שבת. כמה את יכולה לארח? רווקים רווקות 40. לא, משפחות. משפחות 7. בסדר, אנחנו... אלה הם באים באוהלים. מה? 7 זה רק המרצי. אני לא רוצה שמישהו ישמע אז מה נעשה. יש לנו בעיה. אוהלים. אוהלים, בסדר. כן. אנחנו, לצערנו, נשמע לעשות. זה הירושלמי, יש תשובה לכל דבר בארץ. מה? יש אוהלים, זה... זה לא שמרני, זה לפרח. לא, אינה חינמי, לא, ברור, אבל אנחנו, לצערנו גם... הציבור שאנחנו מדברים איתו, ציבור עדיין קצת, איך קוראים לזה? מפונה. קצת בורגלי, עדיין... לא, זה גם חלק מהבעיה, זה בדיוק חלק מהבעיה, הבעיה שעדיין לא... אם היו מבינים את זה במוסדות והיה מתחיל מהנוער, זה היה נראה אחרת לגמרי. אבל עדיין גם ב... את צריכה לרשום, אני ארשום עליי. במוסדות האלה עדיין לא מבינים מספיק את העניין. מוזר. טוב, בקיצור, רק... קודם כל נחזור לאיגרת ק"ג. כן. לאיגרת ק"ג, אז שם אמור הרב, זה אגב איגרת מאוד מאוד קשה מסובכת, אבל רוח הדברים זה כמו שאמרתי, מחנך מול מורה, ככה אני תופס את ה... ככה אני מסכם בצורה פופולרית את העניין. שם הוא אומר, הרב יעקב בן אשר, הוא מביא דבר מעניין, הוא מביא שם דבר... בכלל, על היחס להגדה. זה כמו שאמרנו בחקר, הוא כותב שם כי יפלא ממך דבר, כתוב כי יפלא בפרשת זקן ממרא, אז לפי התלמוד הבבלי דבר זה הלכה. לפי התלמוד הירושלמי דבר זו אגדה. אז הלכה ואגדה זה שני נושאים. זאת אומרת, יש הלכה ואגדה, אגדה זה דבר רציני, דבר... ובהמשך הרב צבי יהודה
אמר על בהמשך, הוא אמר על סמך הדברים של הרב, שהם מקורם בירושלמי, שזה בעצם החידוש המרכזי של ישיבת מרכז הרב, זה לימוד חצי שעה אמונה כל יום. על סמך הירושלמי הזה. כן, זה החידוש. לכאורה, תגידי, כל כך הרבה חידושים יש. החידושים האלה זה רק נגררות. בעצם החידוש זה לימוד חצי שעה אמונה כל יום. מתוך הירושלמי הזה, כמובן, זה שיעור שלם. זה המחשה מה שאמרנו, שאיך התלמוד הירושלמי מתייחס להגדה, לכל ה... איך הוא דן בכל ה... אגב, גם הנושא שאמרנו על האישה בישראל, יש הרבה מה להגיד. אתם יודעים מה אני בכל זאת לא אגיד. כלומר, כל הזאת זה נושא... אמרתי שאתם, זה גם נושא בספר, אבל... רק תבינו את העניין, נכון? אנשים לא, למשל, יודעים, כתוב, נכון, למה אנשים מדליקות נרות שבת? להרבות אורה. מה? לא, למה מדליקות נרות שבת? למה שתיים? זה שניים, למה מדליקות נרות שבת? כתוב, אין חיבור, נכון? אין חיבור, ראש של עולם. הם ידליקו ראש של עולם. מה פירוש? למה, מה פירוש? מה זה שייך לזה לזה? אז כתוב, להסביר עוד פעם, עוד מאמר ש... להסביר עוד מאמר... עוד מאמר שקשור לעניין. כתוב, מה עושים בלוויה? היום היודעים שאנשים אסור להם בכלל להגיע ללוויה, אבל כמובן שגם בתלמוד הבבלי כתוב ש... אסור. לא כתוב שאסור, מה פתאום? כתוב, יש מחלוקת, האם נשים יוצאות ראשונות או יוצאות אחרונות. כלומר, ברור שיש הפרדה בין הנשים. זה ברור. מה? שיש הפרדה, זה ברור. כן, אבל... אבל זה כאילו... ברור שהן יוצאות, זה לא... אין בכלל שאלה. אין בכלל שאלה. מה? קודם כל, אגב, אני יכול להגיד לכם, אנחנו מראש... טוב, יצא זה, אני חושב ש... יצא לשוחרים, יצא הודעה, אבל אני כבר יכול להגיד לכם מראש שאנחנו... אנחנו... השבת ה... סתם, שבת ירושלמי, אנחנו מרגילים בהר ברכה, בשבת פרשת לך לך. אמנם זה עוד הרחוק, אבל... מה? זה זז. מה? זה זז. טוב, הזמן... על כל פנים, בתלמוד הבבלי כתוב, יש מנהג שנשים הולכות קודם, נשים שהולכות אחורה. בתלמוד הירושלמי כתוב את הטעם. כתוב, אלה שאומרים שנשים הולכות קדימה, זה בגלל שהם קיבלו ראש של עולם. הם הביאו מיטה לעולם. זה הם הביאו. ואלה שאומרים שנשים הולכות אחורה, זה שלא היו מסתכלים בנשים. זאת אומרת שכולם מסכימים בעצם שהסיבה המרכזית שהם קיבלו את הראש של עולם. זה בדיוק אותו דבר. היא קיבלת הראש של עולם, היא תדליק הראש של עולם. לכאורה מה זה שייך? בטח זה שייך. זה כמו שעגנון אמר, עגנון אמר, עגנון שהוא כותב על הקדיש. ומה זה קדיש? למה אומרים קדיש? לילוי נשמע. מה? לילוי, נו. לא, מה זה שייך לקדיש, אבל פתאום, מה כל העניין? למה הוא התגדל והתקדש? בגלל שכל יהודי יש לו תפקיד בעולם. כל יהודי יש לו תפקיד בעולם. עכשיו שיהודי נפטר, אז יש פחות חיים בעולם. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, התגדל והתקדש שמו של... תביא יותר חיים לעולם. זה מה שאנחנו אומרים. אנחנו מקווים שאיכשהו... ולמי אנחנו קודם כל פונים? לנשים! אנחנו אומרים, יש להם אנרגיות, גם אם מפנים את זה להרוס, כמו שאמרנו, נתבעים לעגל ונותנים, נתבעים למשכן ונותנים. זאת אומרת, תוסיף יותר חיים חיוביים, זה הכוונה, עכשיו יש פרות חיים. אז קודם כל, אנחנו, עכשיו אנחנו מעודדים אותך להוסיף הרבה יותר חיים בעולם, זה ה... מטרה. זאת המטרה. זה הרעיון, כן, זה כמו, זה ממשיך את מה שאמרתי, מתוך ה... מה שהסברתי בקצרה. טוב, עכשיו רק נגמור את העניין הזה, ובכל זאת שני מילים על יריחו. מה? נגמור עוד כמה דקות, אני אתגור.
קודם כל, עוד הנה, אמרנו, הרי לכאורה, התלמוד הבבלי אומר, שבעצם מתאבלים על בית שני ולא על בית ראשון. אמרנו, הרי לכאורה, פשט התנ"ך אומר הפוך. איך, אז איך הוא אומר את הדבר הזה? אז מה התשובה? התשובה היא ברורה, נושא המלכות זה נושא זניח בתלמוד הבבלי. מלכות זה לא עניין, זה לא נושא. יש רק את המקדש, המלכות זה לא, בכלל לא נושא. רק להמחיש את העניין, אפשר להמחיש, זה כמובן ירושלים, מלכות, בבלי וירושלמי. כמובן אני לא אכנס לזה, אבל רק לסבר את האוזן, מה שנקרא. לסבר את האוזן, כתוב, הרב קוק אומר שמדינת ישראל זה יסוד כיסוי השם בעולם. מה הוא מתכוון לומר? לא עכשיו נעשה בדיוק אקטואליזציה, אבל הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא מופיע בעולם דרך מדינה. זה הכוונה. מה? נכון, זה דרך... זה לא משהו שמימי, הקדוש ברוך הוא מופיע בארץ, בעצם המדינה מייצגת את הקדוש ברוך הוא, זה הכוונה. זאת אומרת, יכולה לייצג אותו ב... זה כמו אבא ובן, אז... אבא תפקידו לייצג את... הבן תפקידו לייצג את המשפחה, הוא יכול לא לייצג אותה, הוא לייצג אותה בהפוך מה... אז יש פסוק, לצורך העניין, יש פסוק מפורסם. שכתוב בפסוק, וישב שלמה על כיסא השם למלך. כן, וישב שלמה על כיסא השם למלך. זה אותו רעיון. כן? שהוא זה המלך. זה כיסא השם. הכיסא של שלמה זה... זה כיסא השם. נכון. זה מה אמונה? אתה כן, צריך. תודה, רוצה. תודה רבה. אמן. וישב שלמה על כיסא השם. למשל בתלמוד הירושלמי כתוב ששלמה חטא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רד מכיסאי. אז ברור, זה לא פשט. מה אומר התלמוד הבבלי? תלמוד הבבלי יש לו מאמר כזה. כתוב, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מולך על התחתונים, זאת אומרת אנשי המסר ודם, ועל העליונים. איך יודעים שהקדוש ברוך הוא מולך על העליונים? כתוב, שלמה מלך גם על התחתונים, גם על העליונים. כלומר, לא יזרק, רגע, הוא גם מלך על עולמות עליונים. איך יודעים? כתוב, לא הקדוש ברוך הוא, שלמה. וישב שלמה על כיסא השם. כיסא השם זה משהו ששייך לעליונים. זה כיסא השם. זה לא קשור בכלל אלינו. הוא מלך על העליונים. הוא מלך גם על האנשים וגם על העליונים. זאת אומרת, נושא המלכות... זה נקרא סילוף, כן? מה? זה נקרא סילוף. לא. זה פרשנות מסוימת שהייתה נכונה... זה פרשנות, אבל זה סילוף. אתה לא יכול לומר ששלמה המלך מלך על העליונים. למה אני לא יכול? בטח שאני יכול. כי יש קצת ענווה בעולם הזה. אם שלמה המלך מלך על העליונים, אז מה עשה הקדוש ברוך? היא ידע את ה... לא יודע, סילוף או לא סילוף זה פרשנות. בגלל שהוא יודע, שפות כאלה, לא יודע, אני לא... לא בא להגיד את זה. סילוף? סילוף. לא כמו האמת. אני חושב שסילוף זה לא המילה הנכונה. לא... זה מדובר על פרשנות. זה שקר? מסלידינג, אני לא יודע אם זאת המילה הנכונה. בקיצור, זהו, זה הנושא המלכות. לכן התלמוד הירושלמי חשוב לו שנציין את הנושא של מלכות, של אותן המלכות, זה נושא. לפי התלמוד הבבלי זה לא נושא, אז לכן אין שום בעיה להתעלם ממנו. זה היה... טוב, כמה מילים על יריחו, אני אגיד בקצרה. כמובן מתוך התלמוד הירושלמי, זה ברור. אני אגיד, אני לא אשאיר את זה בשאלות בגלל שבחוץ את תיקפת. רגע, זה ששלמה מלך כך וכך, זה בבלי אומר או ירושלמי? הבבלי אומר שהוא מלך על העליונים. זה בדיוק, הכיסא השם. תחזיק, אני אבין. כיסא השם, זה לא יכול להיות שם בעולם שלנו. זה מה זה הכוונה. וירושלמי לא אומר את זה? רד מכיסי, אומר ששלמה חטא, אמר לו רד מכיסי. פשט, מה שכתוב.
זה מה שהרב קוק כותב, מדינת ישראל זה כיסא השם בעולם. בקיצור, כמה מילים על יריחו. יריחו מוזכר בירושלמי ארבע פעמים. אני אגיד את זה, אני לא אעשה את זה בצורת שאלה, אני רק אזכור את העניין. מופיע ארבע פעמים מרכזיות. הפעם הראשונה, כתוב בקשר ל... כתוב שם שאסור, זה גמרא במסכת סנהדרין, כתוב שאסור, אסור לבנות את יריחו. אסור לבנות את יריחו, או לבנות עיר אחרת ולקרוא לה יריחו. באותו מקום. לא, במקום מקום. אסור לבנות עיר ולקרוא לה יריחו. למה? ככה כתוב בירושלמי. לזכור מה שקרה שם, לא? כן, מה הרעיון בזה? למה אסור לבנות? קודם כל ראינו שבנו את יריחו. בתקופות מסוימות כן מתארים על... מה הרעיון פה? שאסור... שיהושע אמר שאסור לבנות את יריחו או לקרוא לעיר... אני חושב ש... לפי עניות דעתי לא הבעיה בלהקים מקום. מקום מקום זה מותר, זה לא הבעיה. הבעיה צריכים לזכור, יריחו זה מיתוס. מה המיתוס? המיתוס שיש נקודת התחלה. נקודת התחלה היא הכל לשם שמיים. זאת אומרת, אסור, בקיצור מה שכתוב, שבעצם מה שרוצים לומר, שאסור לבנות את יריחו למטרות רווח. זאת אומרת, אם קבלנים רוצים שזה מקום טוב לעשות עסק, זה לא נכון. בגלל שבעצם צריך לחזור תמיד ליריחו, לזכור שאנחנו באנו פה לשם שמיים. אחרי זה כמובן שאפשר לעשות, או בשאר הארץ או בכל מקום, צריך להיות אבל איזה מקום שהוא סמל לאידיאליסטיקה, אידיאליסטיקה צרופה. יד האמונה שלנו. תמיד להזכיר לנו שאנחנו באים מאיזה שורש אידיאליסטי. אחרי זה המקור השני... זה כאילו הביקורים של העיר. ביקורים של העיר, בדיוק. עיר ביקורים כזאת, נכון. עכשיו, המקור השני שמוזכר בירושלמי זה לגבי ההקפות. אותם מקור, זה שמקיפים בירושלנות. בירושלנות והקפות, זה הכל נובע מהתלמוד הירושלמי שאומר שזה זכר ליריחו. זכר ליריחו, שם הקיפו את ה... שם הקיפו את העיר. איפה זה קפות? בתלמוד הירושלמי, בסרט סוכה, סרט סוכה. שם כתוב שזה זכר להקפות, ושם, בכלל, זה חג סוכות. חג סוכות בא לדבר על המאמץ האנושי, על ה... כאילו, הדפנות זה המאמץ האנושי, זה המאמץ שלנו, והסכך זה הסייעתא דשמיא. כלומר, התערותא דלעילא, הסייעתא דשמיא, היא קשורה בעצם למאמץ האנושי, זה הרעיון. הרי זה בדיוק העניין, אם הכל היה נס, אז בשביל מה צריכים להקים? אז זה בדיוק הרעיון, הקדוש ברוך הוא בא לומר לו, אני אעשה לכם נס רק אם תעשו מאמץ. זה כאילו בא לסמל את המאמץ. זה מקור שני. מקור שלישי, הוא מדבר על מאיפה לומדים שמותר לקנות, הרי יש דין שמותר לקנות בית בשבת, מגוי. דין מוכר, לא? כן, מותר לשמור. זאת אומרת, אני יודעת שמותר לשמור, זה כתוב דין בתלמוד הבבלי. כתוב בתלמוד הבבלי שמותר לקנות בית, להגיד לגוי שיחתום על המכירה זה לקנות בית בשבת. אבל התלמוד הירושלמי מחדש על זה. הוא אומר שבאופן עקרוני מותר לעשות מלאכה דאורייתא. כלומר, אולי לא צריכים באופן מעשי לעשות. מגוי אתה אומר? מגוי. אם אני קונה בית מגוי, באופן עקרוני, כן. מותר לעשות מלאכה מדאורייתא. ולא לבקש מגוי לחתום, אתה יכול לא. לחתום. לא, לבקש מגוי צריך, בגלל שאם אני צריך לעשות מלאכה מדרבנן, אז אסור לי לעשות מלאכה דאורייתא. בסדר, צריך לשמור על השבת. אבל באופן עקרוני, אם נניח אין דרך אחרת, לא יודע, כן. לא יודע לצייר עכשיו ציור, אבל אם אין דרך אחרת, מותר לעשות מלאכה דאורייתא.
כלומר? גוי. לא. יהודי. אם אין גוי. אם אין גוי. נניח אין גוי, אין גוי. It's better to do with a guy, but if there's no guy, you can do it.